שלחתי הודעות לכל אחת שרק אפשר לקבל קצת חום לרגע להרגע לרגע להרגיש מגע תמיד זה אותו דבר אני יושב באיזה בר צמוד לעמוד אולי עתרה במקרה אני כאן מחכה לך לבד זה לא שלחתי הודעות הרצתי את כל הזיכרונות הורדתי עוד שייסר לרגע לשכוח לדפוק את המוח פתאום מחר צורק את חיוך אולי כדאי להעביר הילוך ועד שאני מתלבט אם לגשת אם נתפסה ברשת של מישהו אחר זה לא הולך זה לא עובד איזו השפלה איך אני נראה מחפש ולא מוצא שנשאר בי כוח שעוד נותר בי למרות הכל